מה שכתוב פה. לגבי תפיסת האחדות, לגבי האחדות של המהות של המציאות והצורות של המציאות, יש פה פרספקטיבה מאוד מסוימת, הבנה מאוד מסוימת של המציאות, שעל בסיסה אני בונה את כל מה שאני אומר. כל מה שאני אומר בכל הנושאים בעולם, בכל נושא שהוא, בין אם זה נשמע חכם ובין אם זה נשמע טיפש, נשמע טיפש, לא טיפש, נשמע טיפש, הכל מבוסס על אותה תפיסת מציאות. יש תפיסת מציאות אחת שנמצאת פה, שהספר הזה יביא אותך אליה, ואם יהיה לך את התפיסת מציאות הזאת, אתה כמוני ממש. כל מה שישאלו אותך, יש לך בדיוק את אותו תשובה שלי, בדיוק את אותו, לא בדיוק את אותו תשובה, אתה לא מחויב לאותו תשובה, אתה יכול להביא תשובה אחרת, אבל יש לך את אותו חשיבה, את אותה יכולת ניתוח, את אותה יכולת הבנה, אותו דבר, כמוני ממש, בלי הגבלה, גם משוגע הכי גדול לבית משוגעים, שאמרו לו שהוא אוטיסט, אוקיי? אם הוא יקרא את הספר ויבין אותו, כמוני. שמסור לדעים הוא יקרא להבין אותו. אם הוא ירצה להבין אותו וישב לעמול, הוא ב-100% יבין, כל אחד, ללא יוצא מן הכלל, שלא יגידו, הוא יתכוון, כל אחד, שיהיה נחוש. וללא יוצא מן הכלל, זה ללא יוצא מן הכלל, כן? לא, לא, אבל זה חוץ מן. לא, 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 לא יוצא מן הכלל. לא משנה מה עברת, מה עשית, מה חווית, מה קרה לך, מה חשבת, מה לא חשבת, לא משנה. תקרא, תבין, מה שיש פה יהיה לך. אותו דבר, אין הבדל. אני לא נולדתי כפי שאני היום. בן אדם רגיל לכל דבר ועניין. התבוננתי, הגעתי למסקנות שכתובות בספר, ועל בסיסם, כל מה שאני אומר, זה על בסיס המסקנות שכתובות בספר. זה הרעיון. כל השבחים שיש בעולם, שנכתבו ושיכולים היו להיכתב, על כל הספרים ועל כל הדברים שיש בעולם, הם רק קצה קצהו מהשבח האמיתי של השכל שיש בספר הזה. כך, קחו את כל המוצר, את כל הספרים שיש בעולם, הרי לכל ספר יש את ההמלצות עליו, מה טוב בספר, זה. קחו את כל ההמלצות של כל הספרים, זה לא מתקרב לשבח של השכל שיש בספר הזה. עכשיו נקצין עוד יותר. קחו את השבח של כל הדברים שיש בעולם. בן אדם מצילים את החיים, משבחים אותו, תראה, הוא הציל את החיים, מציל את החיים. קחו את כל השבחים של כל הדברים שיש בעולם, ביחד, הם לא שווים לשבח, לכבוד שמגיע לשכל שיש בספר הזה. למה? כי כל השבחים שיש בעולם, אתה בעצם משבח חסרונות. כל הפתרונות שיש בעולם, כל השכלים, כל התיאוריות, זה הכל צרות. לוקחים צרה אחת, מחליפים לך בצרה אחרת. במקום שתסבול מזה, אתה סובל מדבר אחר. ולא, ומי שטיפש ולא מבין אותי, גם זה התשובה כתובה בספר, להבין את מה שאמרתי עכשיו. אבל העיקרון הוא שכל הדברים שיש בעולם, הם בסך הכל החלפת צרה אחת בצרה אחרת. אתה במקום להיאחז במשהו מסוים, אתה נאחז במשהו אחר. השכל שבספר הזה יביא אותך אל המוחלט. אל השלמות. שאם אני אגדיר שזה להיאחז, זה לא יהיה נכון, ואם אני אגדיר שזה לא להיאחז, גם זה לא יהיה נכון. וכל מה שאני אגדיר לא יהיה נכון, כי זה הרבה יותר טוב מזה. ולמה בעצם משבחים משהו? כי אומרים, מה, כמה הוא טוב, כמה הוא טוב. זה יביא לך את השלמות. של אלוהים בכבודו ובעצמו. מה שאלוהים אתה תהיה. מה שאתה רוצה. הכל לא יוצא מן הכלל. ומה זה כולל? כן, זה כולל. מה אתה עוד רוצה? זה כולל בפנים. מה? אבל גם זה? גם זה. ומה? וגם איך זה יכול להיות? אתה טיפש, אתה לא מבין איך זה יכול להיות. תקרא, תבין איך זה יכול להיות ותקבל את זה. משה, הרב של היהודים, היה טיפש. אמר, אי אפשר לראות את אלוהים. היה כסיל. והיהודים הכסילים, 3,000 שנה, וכל שאר המשוגעים, הרוח הרב, אי אפשר לראות את אלוהים, אי אפשר לראות את אלוהים. לא רק שאפשר לראות את אלוהים, אלא אתה יכול להיות אלוהים. מה שאתה רוצה, אתה תקבל. הכל. ללא יוצא מן הכלל. עכשיו, עבור הלצנים, והתחילו לשאול שאלות. כל מיני שאלות. לא ניכנס עכשיו לשאלות. בסדר, מי שלצן, שיהיה לצן. תמיד אנחנו צריכים בעולם חוטבי עצים ושואבי מים. הלצנים שישארו חוטבי עצים ושואבי מים של האלוהים. אבל מי שרוצה להבין את הדבר, ושהוא לא לצן, בדיוק כמו שאתם בסיפורי מעשיות אמר, אמרו לה, אתה משוגע, אתה זה אמר, בסדר, אבל רק בלי לצנות. אתה רוצה? תחס ברצינות. שב, תקרא, תבין, וכל מה שאלוהים יכול לעשות, עשה, עושה, וגם מה שאתה חושב שהוא לא יכול לעשות, מה אתה רוצה? תכניס פנימה, הכל אתה תוכל. הכל שלך. שרואים שכל אחד ואחד יסתכל לחוצה, יום אחד הוא יחווה שכל זה שלו, שכל זה הוא עושה את זה. עכשיו, ועכשיו העבד, עדיין, האנשים יש להם תודעה של עבד, הוא אומר, רגע, מה? אז אני אוכל להיכנס לבית של החבר שלי?
הוא עדיין מדבר מפרספקטיבה של עבד, אבל כשתהיה אלוהים אתה תוכל להיכנס לבית של החבר שלך. הכל, מה שאתה רוצה. בלי לא יוצא מן הכלל, לא יוצא מן הכלל. הכל, לא תהיה מוגבל בשום דבר בעולם. איך זה יכול להיות? מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? יש תשובה בספר. ולכן, כל השבחים שיש בעולם, על כל הספרים שיש בעולם, הם רק טיפה אחת מהים ביחס לשבחים שצריך לשבח את השכל שיש בספר הזה. הספר הזה הוא היופי של העולם. מה זאת אומרת היופי של העולם? אנשים, נגיד, הולכים, רואים בשמיים זיקוקי דינור, רואים איזה יופי, איזה יופי, רואים פרחים, איזה יופי. למה? רואים תינוק, אומרים, איזה יופי, תינוק שמח, איזה יופי. למה איזה יופי? כי זה מזכיר להם את חוויית האלוהות. זה הדבר בכל הכדור הארץ שלנו. אני אגלה לכם סוד, בכוכב בצד שמאל שלנו, גם שם יש עוד ספר כזה, כן? אבל בכדור הארץ שלנו, זה היחיד שיש בו הכי את היופי של העולם. מה הכוונה היופי של העולם? שאם אתה תבין אותו, אתה תראה את היופי של העולם. אתה תראה איזה יופי יש בכל תהליך ותהליך. כל דבר ודבר שיש בעולם, שנראה לך הכי מכוער, הכי גרוע, הכי זה, אתה תבין את זה, אתה תהיה אלוהים. כי אלוהים שמסתכל על העולם אומר, תראה איזה יופי. גם הוא אומר, אני עושה את זה, אז ברור שזה יפה. דבר שני, הוא מבין למה הוא עושה את זה. מי שרוצה להסתכל על מי שיש בחיים שלו דברים אכזריים או בעולם, וחושב שיש בעולם דברים אכזריים, ורוצה להבין, מה יפה בזה? למה זה קיים? פה יש לך את היופי שמגולם בכל דבר ודבר שיש בעולם. ולכן זה היופי שיש בעולם. השכל שלי הוא היופי של העולם, וכל מי שיהיה לו את זה, גם הוא יהיה היופי של העולם, השכל שלו, והשכל שלי מתומצת בספר הזה. כל מה שאני מבין בחיים זה רק לבושים של השכל שיש בספר הזה. הספר הזה הוא המשיח האמיתי של האדם. הספר האמיתי שיגל את האדם באמת ושיביא אותה לגאולה אמיתית. מה הכוונה? אנשים מחכים למשיח. חלק מחכים וחלק לא מחכים. מי שלא מחכה זה עוד יותר טוב. אבל כל אחד ואחד, בסופו של דבר הוא כן מחכה למשיח בפרספקטיבה מסוימת. מה זאת אומרת? כל אחד ואחד מצפה שבחיים שלו יקרה לו איזה משהו טוב, משהו שיגאל אותו, משהו שיעזור לו, משהו שיוציא אותו, משהו שפתאום ישתנה, משהו שיביא לו מי הוא, מה הוא, שיחזיר אותו להיות אלוהים. וכל אלה שמחכים למשיח, המשיח נמצא פה, הנה כך. מי שרוצה שנגיד אני המשיח, אז אין בה אני המשיח, אבל זה לא אני ספציפי, זה לא היד הזאת, זה לא הגוף הזה. השכל הזה, מה שיש פה, הוא המשיח. הוא יביא לך את כל מה שאתה רוצה. עכשיו, זה לא משיח פרסונלי, זה לא שאני המשיח ואתה לא המשיח. כרגע אתה לא המשיח, כי אתה עדיין מחפש אותו, אתה עדיין מחכה לישועה. אבל זה לא משיח, זה לא עניין פרסונלי שרק הוא המשיח ואתה צריך להשתחוות לו. משיח פירושו התגלות תפיסת חיים מסוימת. יהיה לך את התפיסת חיים הזאת, גם אתה תהיה משיח כמוני. מה אתה תעשה? אתה תשיח אילמים, אתה כך אנשים שעבריים, ותתחיל לגרום להם לראות את המציאות, אנשים שלא מבינים את המציאות, תתחיל לגרום להם את המציאות, אם תרצה, אם לא תרצה, אל תעשה את זה. אבל הראינו שהשכל של המשיח, השכל של הבנת המציאות, השכל של אלוהים עצמו, להיות אלוהים, הוא נמצא בספר הזה. עכשיו, הדתיים שמחכים לבינן בית המקדש, אז הנה, זה נקרא בינן בית המקדש, השכל, שיהיה להם שכל, ולכל האנשים בעולם מחכים לבינן בית המקדש, כי בינן בית המקדש מייצג את הגשמת החלומות. כל אחד ואחד יש לו איזה פנטזיות שהוא בתוכו מאוד הוא רוצה שיתגשמו. ומה שיש פה, כל החלומות שרצית, שתרצה, שאתה יכול לרצות, שמישהו רצה, שאולי ירצה, הכל יתגשם לך פה. יביא אותך לשלמות. האין סופית, המוחלטת, שאפילו פוטנציאל של חיסרון אין. לא רק שיהיה לך הכל, אלא אפילו, כי הרבה כאלה יכולים להביא אותך למצב, לא הרבה, אבל חלק טוענים שיכולים להביא אותך למצב שתחווה שלמות, שלא יהיה חסר לך שום דבר. אבל אף אחד לא יכול לנקות לך את הלב מהאפשרות שיהיה חסר לך משהו. וזה יכול לנקות לך את הלב גם מהפוטנציאל שיהיה חסר לך משהו, שאפילו ברמת התיאוריה לא יכול להיות חסר לך שום דבר. כשיהיה לך כל כך טוב, יש מלא אנשים אומרים, עכשיו טוב לי מושלם. אבל הם יודעים בתוכם שעדיין יש פוטנציאל שמחר לא יהיה להם טוב. זה מנקה לך את הפוטנציאל. אין יותר פוטנציאל של רע. אפילו פוטנציאל של רע אין. לא רק שאין רע, אפילו פוטנציאל של רע אין. דרך אגב, גם טוב אין. גם פוטנציאל של טוב אין. יש טוב אמיתי, יש את המוחלט, שהוא מעל הטוב והרע. ולכן, מי שחיכה למשיח, ומי שיודע שהוא מחכה למשיח,
ומי שמבין שלחכות למשיח פירושו, כל אחד בעצם מחכה למשיח, כי כל אחד מצפה לגאולה בנושא מסוים. אחד אומר, הלוואי שאני אסיים את הפרויקט, הלוואי שאני רק אגיע לתואר השני, הלוואי שאני אתחתן, הלוואי שאני אתגרש, כל אחד בשיגעון שלו. זה, הנה, זה המשיח שלך. בוא, אוקוס פוקוס, מתי קסמי, מה אתה רוצה? תקרא, תבין, תקבל. זה כל הסיפור כולו. כל התכנים שיש באתר הם רק הקדמות בלבד, שמטרתן היא לעזור לאדם להבין את השכל שיש בספר הזה. עכשיו, כל אלפי המאמרים וההרצאות שיש באתר, כל המאמרים, זה רק הקדמות כדי שתבין את השכל שיש בספר הזה. מה הכוונה? מה זאת אומרת? הכוונה היא שהשכל שיש בספר הזה, מצד אחד, יש פה שני צדדים, מצד אחד, כל אחד יכול להבין אותו, וכל מי שיקרא אותו יבין אותו, לפי אחוז מסוים, לפי אחוז לרפי רמת השכל שלו, וכל אחד שיקרא את הספר הזה יבין אותו, כי לא משנה מה הוא יקרא, הוא יקרא, הוא יתחיל להבין, ייתן לו איזה קו חשיבה. אבל כדי להבין באמת את הספר הזה, צריך הרבה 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 מאוד שכל, שהשכל כדי להבין את הספר הזה הוא גם נמצא בספר הזה. זאת אומרת שמי שאין לו שכל להבין את הספר הזה, ויקרא את הספר הזה, אז יהיה לו שכל להבין את הספר, והוא יבין את הספר. ואז יהיה לו שכל כמו שלי. אותה תפיסת חיים, אותה יכולת ניתוח, אותה צורת מחשבה, הכל אותו דבר. אבל מה שבאתי לומר, זה שכל התכנים שיש באתר, בכל הנושאים שהם, כל ההרצאות, כל השיעורים, כל הסיפורים, זה רק הקדמות, שבסופו של דבר תהיה מסוגל להבין את מה שכתוב פה. פה, יש פה שכל יותר חכם מכל מה שיש באתר, יותר חכם מכל מה שיש בהרצאות ובוידאו. וכל השכל שיש באתר, בפרט ובכלל בעולם, הוא הכל רק הקדמות לשכל שיש בספר הזה. זאת אומרת, כדי שאתה תהיה לך שכל להבין את זה, נתנו לך הקדמות להבין את מה שיש באתר. זה רק כדי להמחיש לכם עד כמה חכם הספר הזה, שיש בו דברים שלא מופיעים באתר, הרבה יותר חכמים, לא שרק צורות שונות, הרבה יותר חכמים מה שמופיע באתר. עכשיו בפועל זה אותו דבר מופיע, אבל ההתגלות, יש פחות הסתרה, הרבה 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 פחות הסתרה. כל התכנים שיש באתר הם כולם נובעים ומבוססים על השכל שיש בספר הזה. שמעתם? שמעו טוב. כל מה שיש באתר, הכל נובע ומבוסס. מישהו אומר, מאיפה יש לך? מאיפה אתה הבנת? איך הוא יודע? איך זה שיש באתר כל כך הרבה נושאים? איך? כל נושא ונושא, איך הוא מבין? איך הוא זה? מאיפה יש לו את השכל הזה? אתה רוצה לדעת מאיפה יש לי את השכל הזה? מפה, הנה זה. זה מה שאני חושב, ובגלל שזה מה שאני חושב, לכן יש לי את השכל באתר, לתת לך תשובות, הרצאות, מאמרים, דברים כאלה ואחרים, תגובות. ובעצם כל התכנים שיש באתר הם תוצאה של מה שיש פה. מי שיש לו את מה שיש פה, את השכל של מה שיש פה, כל מה שיש באתר זה, הוא יודע את זה על בוריו. זאת אומרת, זה כולל בתוכו את הכל, וכל הצורת חשיבה כולה נמצאת בשכל הזה. כל הספרים וכל השכל שיש בעולם הם רק הקדמות להבנת הספר הזה, והם רק פירושים להבנת השכל שיש בספר הזה. מה זאת אומרת? כל הספרים שיש בעולם, כל הספרים שיש בעולם, כל השיטות הרוחניות שיש בעולם, בכל נושא שהוא, כולל אם זה שיטה להבנת כלכלה, כולל אם זה שיטה למדעי התעופה, לא משנה. השיטה איך להפריח עפיפונים באוויר, השיטה איך לגדל ציפורים, לא משנה. כל השיטות בעולם, כל השכל שיש שם, זה הכל רק הקדמה כדי שתהיה מסוגל להבין את מה שיש פה. מי ששואל, רוצה לדעת, למה יש בעולם כל כך הרבה נושאים? מה המטרה שלשמה? יש כל כך הרבה תיאוריות, כל כך הרבה שיטות, מה המטרה? אתה יודע מה המטרה? כדי שבסוף, באמצעות השכל שיש שם בעולם מפוזר, תבין את מה שכתוב פה. בסופו של תהליך, האדם חייב להבין את מה שכתוב פה. עכשיו, או שתבין את מה שכתוב בכוחות עצמך, וזה תמשיך לחפש במילים אחרות, או שתקרא את מה שכתוב פה ותבין אותו יותר מהר, כי זה כבר כתוב פה, מסודר לך, אתה רק צריך לאכול. אתה לא צריך עכשיו לחפור נפט, לחפור ולחפש נפט, אתה רק צריך לקחת הנפט, תשתמש בו.
יש לך כבר את האוכל, מישהו כבר חפר, חרש, זרע, קצר, טחן, עכשיו רק תאכל, הנה, כך תאכל. כל השכל שיש בעולם הוא הקדמות בכל הנושאים. כל נושא ונושא. כשבן אדם רואה איזה תוכנית, איזה משהו, בטלוויזיה, אתה יודע מה המטרה, מה זה נותן לך? מה שאתה עכשיו רואה בטלוויזיה, מה שאתה עכשיו קורא בעיתון, איזה שכל זה נתן, מה זה נתן לך שקרה, אתה יודע מה זה נתן לך? שבאמצעות זה עכשיו אתה תבין את מה שכתוב פה, זאת המטרה. שתבין את מה שכתוב פה, ואז תבין את מה שיש פה, ואז תבין את מה שיש מעליו, ואז יהיה לך תמיד טוב. זאת המטרה. הכל זה הקדמות של שכל, שבאמצעותו תוכל להחזיק בשכל שלך את, מה, את השכל שמתומלל פה בספר הזה. ועוד דבר שאמרתי, כל השכלים שיש בעולם הם פירושים של השכל שיש בספר הזה. עכשיו בן אדם אומר, מה זאת אומרת הפירושים? הרי הם לא ידעו על השכל שיש בספר הזה. אבל מי? אבל השכלים שיש בעולם הם בעצם מבארים את מה שיש פה. כשבן אדם רואה איזה משהו, הוא בעצם שומע את הפירוש של מה שיש פה. עכשיו זה נראה, זה לא ברור, מה זאת אומרת שומע את הפירוש? שומע את הפירוש, כי הספר הזה הוא מאוד עמוק. זאת אומרת מאוד עמוק. אין שכל בעולם יותר עמוק מהשכל שיש בספר הזה. אין שכל. עכשיו, השכל הזה נמצא גם פה וגם נמצא פה, כן? אבל אין שכל יותר עמוק. ויכול להיות שהוא נמצא אצל עוד מישהו בעולם, בראש שלו, או באיזה ספר אחר. אבל השכל עצמו שנמצא פה, אין שכל יותר עמוק ממנו. עכשיו, בגלל שהשכל הזה הוא כל כך עמוק, הוא כל כך עמוק שאי אפשר להבין אותו בשכל. ולכן, בשכל רגיל אי אפשר להבין אותו, אבל בשכל מתקדם, אפשר להבין אותו. מה זה מתקדם? מתקדם זה מתקדם, מתקדם. שהוא נגד התפיסה השכלית הרגילה. אבל בגלל שהוא כל כך עמוק, לכן הוא צריך פירוש. עכשיו, מישהו אומר לי, אני רוצה להבין את זה, לא מבין. יפה, יש לך פירושים, איפה הפירושים? אז קודם כל, יש את ההרצאות, יש את הדברים שאני מסביר. אבל העולם הוא בעצם הפירוש על מה שכתוב פה. כי מה שכתוב בעולם, כל התהליכים, כל השכל שיש בהם, הוא רק מפרש לך, הוא רק תכליתו, גם להביא לך שכל, שבסופו של דבר תבין את מה שיש פה, והוא בעצם מפרש לך את מה שכתוב פה. מה זאת אומרת מפרש? השכלים שמלובשים שם, הם פירושים של מה שכתוב פה. אבל זה השורש. מי שרוצה לדעת למה בתחום מסוים בעולם עושים ככה, סתם כל תחום. נגיד שאתה, למה אשתי אומרת לי ככה? למה הוא עושה ככה? למה זה אמר ככה? למה ראש הממשלה אמר ככה? למה זה ככה? למה ככה צונמי? למה? מי שרוצה רוצה לדעת למה? הנה פה. יש לך פה את התשובה. כל השאלות יש לך פה את התשובה. עכשיו, כל השכל, זה עוד פעם, כל השכל שיש באתר, כולל כל אלפי המאמרים וההרצאות, כל השכל כולו נמצא בספר הזה, וכל מי שרוצה את השכל שיש לי, אליעד כהן, שיקרא את הספר הזה. כל מי שרוצה, סיכום, כתוב. אני אומר, נתן לי סיכום, אני רוצה לקרוא סיכום של כל ההרצאות, הנה יש פה בספר הזה, וזה הרבה יותר במה שנאמר בהרצאות. יש לך סיכום, אתה רוצה סיכום? יש פה בספר סיכום של כל המאמרים ושל כל ההרצאות, כי כל המאמרים וההרצאות שבאתר, הם בעצם רק ושל כל הספרים שיש בעולם, ושל כל השכלים שיש בעולם. אז למה אני אומר מראש האתר? כי אם אני אגיד על כל העולם, העולם טיפש, זה לא מעניין שפה יש סיכום של הטיפשים. לכן אני אומר של האתר, אבל זה כולל בתוכו גם את כל עולם. אני אסביר עוד פעם, אם הייתי אומר מראש שיש בזה סיכום של כל הספרים שיש בעולם, אומרים כן, אבל כל הספרים שיש בעולם הם טיפשים, זה לא נותן שום דבר שעשיתי סיכום שלהם. לכן אני אומר, תדע לך שאתה חושב שאתה חכם, אתה חושב שאני חכם בהרצאות, פה יש סיכום של כל מה שאני, כל התפיסת חיים שלי נמצאת פה. לא הכל, הכל, הכל. אני יותר, כן, אי אפשר לתמלל את הכל, זה כמות מידע אינסופית, אבל אתה רוצה את המרכז, את הליבה. אתה רוצה, עד כמה שאפשר לתמלל אותם למילים, יש פה. וכל הסיכום של כל התכנים שיש באתר או בעולם, ואני תמיד מוסיף גם את האתר, כי האתר הוא החכם, כל השאר זה סתם טיפשי, או רוב זה טיפשי, או לפחות אדם מבין שזה טיפשי, אבל אתה חושב שהשכל שבאתר הוא חכם, אתה רוצה סיכום שלו, רוצה להבין על מה מבוסס, יש לך פה בספר. עכשיו, כל מי שרוצה את השכל שלי, כי אנשים אומרים, תראה, איך הוא מבין, איך הוא הבין, איך הוא חשב על זה, איך בעל המחשבה הזאת, איך הוא הגיע לזה. עכשיו, יש אנשים שאומרים, גם אם הוא טועה, אבל אני חייב לדעת איך הוא חשב על זה. מאיפה בעל המחשבה הזאת, מאיפה היצירתיות הזאת, מאיפה ההבנה הזאת, מאיפה יכולת הניתוח הזאת, איך? איך?
מי שרוצה אומר, הלוואי שלי את השכל של אליעד, הנה פה, יש אתה רוצה, את השכל שלי, מת, אתה יודע, כך, הנה ספר, תקרא. תקרא, תבין, יש לך את השכל שלי, 100%. אתה חכם כמוני. אם אנחנו משחקים שחמט, אנחנו מגיעים לתיקו. זהו, אבל לנצח אותי אתה לא יכול. מקסימום אתה יכול להיות כמוני. אי אפשר להיות חכם יותר ממני, אפשר להיות חכם כמוני או פחות. אי אפשר יותר. אז זאת אומרת, איזה גאוותן, איזה זה. עכשיו, יכול להיות שאני גאוותן, אבל מה רבי גאוותן? שאלה אם זה אמת או לא. אז עכשיו, הטיפשים עדיין יש להם את הקטע של הגאוותן. אם יש להם רגשי נחיתות, אז מציק להם מה שאני אומר. אז אם הוא גאוותן, הוא גאוותן. זה לא אני גאוותן, אתה טיפש, מה אתה רוצה? לא ניכנס עכשיו בכלל לעניין הזה, כי גם יש בספר תשובות על עניין הגאווה והענווה. אבל השאלה היחידה נשאלת היא, האם מה שהוא אומר זה אמת או לא? תבדוק. זה כל הסיפור כולו. מי אמר שמה שאני אומר זה נכון? אני. ומי אמר שמה שאני אומר זה נכון? אף אחד, תבדוק. אתה בתוכך יודע שיש לך ספק. וזה קיים הספק. זה לא שאני מצאת אותו, הספק כבר קיים. יש לך ספק, הנה בא מישהו שאומר, תקרא את זה, לא לך יותר שום ספק בשום נושא בעולם. תקרא, תביא, לא לך שום ספק בשום נושא בעולם. אז כך, אתה רוצה, תקרא, לא רוצה, לך תחפש, איך שאומרים, זה לא, אין בזה, זה לא דמוקרטיה. זה או שאתה מבין, או שאתה לא מבין, ואז אתה סובל. אין פה תרתי משמע. כל מי שרוצה לדעת מאיפה השכל שלי ואיך צורת החשיבה שלי עובדת, שיקרא את הספר הזה. כל מי שרוצה לדעת איך הגעתי לכל התובנות שיש במאמרים ובהרצאות שיש באתר, שיקרא את הספר הזה. כל מי שאומר איך הוא הגיע, איך הוא חשב, מאיפה? אתה רוצה לדעת איך הגעתי? אנשים אומרים, מה עבר עליך? איך גילית? איך הבנת? איך? הנה פה כתוב לך את התשובה, את ההסבר. מה הייתה דרך המחשבה? מלא אנשים אומרים, תביא לנו תהליך אחד, מההתחלה תפרק אותו עד הסוף. הנה יש לך פה בספר הזה, מההתחלה תהליכים שמפורקים מההתחלה עד הסוף. יש. הכל מתועד, מתומלל לספר. מי שאומר, איך הגעת לזה? איך הבנת? הנה, יש לך פה בספר. אתה רוצה את השכל שלי? רוצה? הנה, כך, יש פה בספר. דפדף, תקרא. יש, תקבל את השכל. מה שאני מבין, אתה גם תבין. הנה, לא מורכב כל כך. הכל נגיש וכל אחד יכול להשיג אותו. כל מי שרוצה לדעת מה באמת אלוהים חושב על המציאות שלנו, שיקרא את הספר הזה. מה אנשים אומרים? עכשיו, עוד פעם, כשאני מדבר על אלוהים, אני לא מדבר על אלוהים של הדתיים. זה בכלל הם בית משוגעים. אני מדבר על האלוהים, על הכוח שמניע את העולם. אתה רוצה לדעת מה האלוהים חושב? מה הוא חושב? אתה אומר, אבל מה הוא חושב? מה תכלית החיים שלי? מה המשמעות? מה אני אמור לעשות? למה הוא עשה את זה? מה הוא תכנן? מה מטרתו? אתה רוצה לדעת מה האלוהים חושב? הנה, יש לך פה מה האלוהים חושב. עכשיו, לא רק שיש לך פה מה האלוהים חושב, אלא שאם תקרא את זה, אתה תחשוב כמו אלוהים. זה לא ש... אתה רק תגיד, טוב, זה הוא חושב, אני לא מבין. לא, אתה תחשוב את זה, זה יהיה מחשבה שלך. בגוף ראשון, שאתה, אלוהים יגיד משהו, ואתה תגיד משהו, זה אחד. בגוף ראשון. אותו דבר, שאתה תגיד אני, אתה תתכוון לאלוהים. שם מלובש בתוך גוף גשמי.